that's why it's wrong, because I went the wrong. I understand. Okay. You're supposed to do Yeah, but a I third asked pin why. turn. You're supposed to do a third pin turn. Knisaz from there. Call the police? No, I have to get his number first. Okay. Shit. Do you know how to use it? Wait. Shit. Oh. You and Does the camera work? you and Shit! Don't criticize me right now. Okay. There. 1172339. No, don't say anything. Call the police. How do you call the police? 100. Emergency number. Why did you? היי, שלום לך. אני כרגע סליחה. הייתה לנו כאן תאונה, מישהו נתקל בנו. באיזה עיר? ראשון לציון. מה הכתובת? ליד איקאה. מה הכתובת? אני לא יודע, אין כאן, זה לא רחוב, זה מחוץ לאיקאה. נהג... צמוד לאיקאה. נהג בכוונה נכנס בנו, נהג משאית. צמוד לאיקאה, לאיזה כיוון? אני לא יכול להגיד לך, אני מנסה לחשוב. טוב, אני שולחת לך מהאזר, תאשר את המקום שלך דרך ההודעה שאני שולחת לך. מעולה. אוקיי, מה, תאונת דרכים, מה אתה אומר ששם נפגעים משהו? לא, רק נהג משאית נכנס בנו בכוונה. מה זה בכוונה? למה שכנס בכם בכוונה? בגלל שהוא התרגז עליי. ומה הנזק שלך? אני עוד לא יודע. לא, זה רק נזק חיצוני של האוטו, הוא שבר, לא יודע משהו, אבל זה... אני רוצה להגיש תלונה וזהו. את שולחת לי משהו? רגע, אדוני, שנייה. דון... זוי של המשאית. סליחה, מה? לוחית זוי על המספר של המשאית. 11 כן. 723 כן. 39. 39. Don't shout. Don't say anything that you'll be sorry about.